שלום תלמידים, היום אני הולכת להסביר לכם על אתר רחב ויפה שנקרא BrainPop ישראל. בעצם BrainPop ישראל יכול ללמד אתכם על מגוון נושאים מגוונים. אז יאללה, בואו נתחיל. כאן מופיע לכם מנוע החיפוש בו אתם יכולים לחפש נושא ספציפי אשר אתם מעוניינים ללמוד עליו. למשל, פוטוסינתזה. ואיזה יופי, שימו לב, זה מצא את מה שחיפשתי. יש לכם מגוון נושאים שיכולים לעניין אתכם. למשל, מדע וטכנולוגיה, היסטוריה וחברה, כישורי חיים ועוד. זה מראה לכם, לדוגמה, מה עכשיו פופולרי בעצם בבריינפופ. חגגנו את חג הפסח לא מזמן, אז יש לכם חידון עליו, וגם מערך שיעור שיכול להיות לכם לעזר, גם למורים. יש עוד מגוון נושאים כמו יום הזיכרון, השואה או אומנות. זה גם מראה לכם את כל הדמויות שהם חלק בלתי נפרד מהאתר, שגם הם מציעים לכם מגוון נושאים שיכולים לעניין אתכם. בואו נבחר נושא לדוגמה כמו מדע וטכנולוגיה. שימו לב, גם פה יש לכם מגוון נושאים, וכפי שאתם רואים הרשימה מאוד ארוכה. למשל, ואני רוצה ללמוד על אבעבועות רוח. כאשר אני נכנסת לאבעבועות רוח, זה מציע לי סרטון חינוכי, שבו אני יכולה ממש ללמוד על המחלה ועל היבטיה, באופן מיטבי ומהנה. שוב, גם פה יש חידון שאני יכולה לעשות, וזה יכול להראות לי כמה שאלות יש, ואם אני רוצה משוב מיידי. או לחילופין, שאני אקבל את התוצאות של השאלון רק בסוף. יש לי פה שאלות ותשובות שאני יכולה לקרוא מהן ובעצם להבין את הנושא יותר לעומקו. אז כפי שראיתם, האתר ידידותי, נגיש ותורם רבות להבנת נושאים רחבים ומגוונים. בהצלחה!